בזאת חנוכה, שזה היום האחרון של חנוכה, שמובא בספרים הקדושים שזה יום שמאוד מאוד מסוגל לקבל תפילותם של ישראל, אנחנו עורכים כל שנה תפילות על כל מי שרוצה שנתפלל אליו, שנזכיר אותו, מוזמן לפנות אל האתר ולטלפונים של העמותה שלנו ולתת את השמות שהוא רוצה שנזכיר אותם. השנה הזאת חלק מהחברים של העמותה יהיו באומן, חלק יהיו במירון וגם בירושלים בקברות צדיקים, ועל ידי זה נוכל לפעול אצל כל הצדיקים כדי שישיכו רחמים, חסדים והמתקות הדינים למעל כל מי שצריך. לכן כל מי שרוצה, מי שרוצה לתרום לעניין זה, מי שרוצה שנזכיר אותו, יפנה לאתר או למשרדי העמותה, ובעזרת השם בשמחה נזכיר אותו בקברות צדיקים.